אנחנו נמצאים במוזיאון המדע על שם לופיד ירושלים, אחלה מקום שווה לבקר, תערוכת לאור החשמל מהתערוכות הוותיקות של המוזיאון, שיש בה המון דברים שקשורים לחשמל, בעיקר דברים שאתם רואים אצלכם בבית. לא, אין לנו כיסא חשמלי עוד, אבל יש לנו דברים אחרים, למשל נורת הליבון. אנחנו קוראים למוצג נורה אדיסון על שם מי שנחשב לממציא שלה, תומאס אלווה אדיסון. המכשיר שיש אותו בכל בית ואולי מייצג מה זה חשמל ומה עושים בחשמל, עובד בצורה נורא נורא פשוטה. יש לנו גוף מזכוכית, חיבור חשמלי, ובתוך גוף הזכוכית, נקרא אגב אגס זכוכית בגלל הצורה שלו, חוט דק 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 שמתחבר בסוף לשתי נקודות בבסיס הנורה. דרך אגב, רק על הבסיס של המנורה לתבריג יש קרוב ל-200 פטנטים שרשם אדיסון. הזרם החשמלי שזורם מנקודה אחת דרך חוט הלהט וחוזר חזרה גורם לחימום שלו. החימום מעלה את הטמפרטורה עד שהחוט מתחיל להתלהט. אפשר גם להלהיט דברים בצורה אחרת, אם נחמם אותם בלהבה של נר או של מדורה, הם ילהטו. כשמשהו לוהט הוא מתחיל לפלוט אור, זה המשמעות של בעצם להתלהט. האור שאנחנו רואים בנורה הוא מתחיל באור אדום וכתום אחר כך. יכולים לראות כאן את מד הזרם שמראה את הזרם שזורם. הזרם גורם לחוט הלהט להתחמם עד שמגיעים לצבע שאנחנו מכירים, שזה הצבע הלבן של המנורה. למה אנחנו צריכים בעצם את אגס הזכוכית מסביב לנורה? יכולנו הרי להזרים זרם ולחמם את החוט ישר. הטמפרטורות שאנחנו מדברים עליהן זה טמפרטורות שדברים נוטים להישרף. באלף מעלות חוט הלהט כבר היה מתחיל להישרף. כדי למנוע מחוט הלהט להישרף, מכניסים קצת גזים שלא מתחברים עם חוט הלהט, ארגון או חנקן, ואז אפשר לחמם את הנורה, את חוט הלהט, עד שהוא יפלוט אור, וזה האור שאנחנו רואים. החיסרון של נורת הליבון הזאת, שהיא מאוד בזבזנית. רוב האנרגיה החשמלית הולכת בעצם לחום. יש היום מנורות יותר משוכללות, שהן פולטות יותר אור ופחות חום, מנורות פלורסנט, מנורות PL. אנחנו גם אותם מציגים כאן בתערוכה. אם אתם רוצים לראות יותר וללמוד יותר על מנורות, תבואו אלינו למוזיאון ותראו אותם.